אז היום אנחנו עוברים לדבר על מובי דיק, היצירה, הרומן שבעיני רבים נחשב לרומן האמריקאי החשוב והגדול מכולם. ובאנגלית, כן, מקובל להתייחס אליו בפרפרזה על אמירה של ישמעאל, של הדמות של המספר, במהלך הספר מקובל להתייחס אליו כ-A mighty book on a mighty theme. כן, וזה, יש בזה הרבה אמת, כן, זה ספר גדול שעוסק בנושא גדול, תרתי משמע. מה, לא הבנת את ה... בסדר, זה לא... עכשיו, באמת, ואני מקווה שהרגשתם את זה, שקראתם את הספר, שזה ספר גדול, כן? גם מבחינת הרוחב והיריעה שלו וגם מבחינת היומרה. יש פה איזשהו משהו שגם מבחינת השמות התנכיים, הסמלים, כן? התחושה שהכל מסמל משהו, הכל בא להגיד משהו. הים, הלוויתן, כל אלה נותנים איזה שבאמת תחושה של, יוצר שניסה להגיד משהו גדול, כן? שניסה להגיד איזושהי אמירה, להפיק איזושהי יצירה במסורת של, הגדולה של, של האפוס, כן? של האיליאדה והאודיסאה, של הקומדיה האלוהית של דנטה, החטא ועונשו של דוסטויבסקי, כן? איזה רצון לכתוב רומן גדול. ואני מקווה שמשהו מזה עבר בקטעים שנתתי לכם לקרוא, כן? זה היה מעניין? כאילו, דיבר עליכם בספר? זה היה קטוע, טוב. אתם מוזמנים להשלים את ה... טוב, מה שאני רוצה אז לעשות היום בשיעור זה בעצם לקדם איזושהי טענה לגבי הספר הזה. ולגבי על מה זה מובי דיק, כן? מה זה הדבר הזה, מה זה היצור הזה. ומה שאני רוצה לעשות אז בעצם זה להתמקד בעיקר בתמה של מה שאני רוצה לקרוא לו החיפוש אחר המשמעות. ומה שאני מתכוון בחיפוש אחר המשמעות כאן זה בעיקר לטעון שאלמנט מרכזי של מובי דיק זה הניסיון הבלתי פוסק של הדמויות ביצירה, ובראשן ישמעאל, לפרש, כן? להבין, לרדת לעומק, להבין לעומק גם את, גם את עצמם, גם את העולם, גם את הטבע, גם את הקיום, כן? שזה איזשהו אלמנט מרכזי של הספר הזה. ואפשר לומר שהמסע, מסע הצייד אחר מובי דיק, הוא באיזשהו מובן אליגורי, כן? הוא באיזשהו מובן מייצג את המסע, את הניסיון של מלוויל, קו נטוי ישמעאל, אם אנחנו רואים את ישמעאל כבן דמות המחבר, הניסיון שלו להבין את מובי דיק, להבין מה זה היצור הזה, מה המשמעות של היצור הזה, ואני רוצה לפתח את זה בהמשך השיעור. עכשיו, לצד הדיון הזה, על החיפוש אחר משמעות, אני רוצה להתמקד בנושא של יחס בין האדם לטבע. אלמנט נוסף שבו מתמקד, ואני גם אטען לגבי זה, שהיצירה מובי דיק בעצם מציבה שלושה מודלים ליחסים האלה. מודלים שמקבילים לדמויות הראשיות, ונדבר על זה בהמשך. אני רוצה להרחיב קצת לגבי קוויקוויק והרעיון של הפרא האציל שהוא מייצג, ונסיים בכמה מילים על על צורה ותוכן במובי דיק ועל הקשר בין המבנה של היצירה לבין הטיעון שאני אנסה לקדם. אוקיי, אז קודם כל כמה מילים על מלוויל. מלוויל נולד ב-1819 בניו יורק.
הוא היה בן למשפחה בוסטונית, משפחה מכובדת מבוסטון, משפחה אמריקאית עם שורשים ארוכים במסגרת המסורת האמריקאית. המשפחה שלו הייתה גם משפחה ממוצא קלוויניסטי, כלומר קלוויניזם זה זרם פרוטסטנטי, שדיברנו קצת על הפרוטסטנטים בכלל השיעור, אבל הרעיון של הקלוויניזם, הרעיון של הפרוטסטנטיות בכלל זה איזשהו דגש על קשר מאוד אישי בין האדם לבין האל. כן? והרעיון הזה של הקשר האישי הזה מייצג איזשהו, או מייצר איזשהו אלמנט מאוד חזק של אינדיבידואליות, של אינדיבידואליזם, כן? של האדם אל מול האל, כן? של היחיד אל מול האל. והאלמנט הזה הוא, כפי שאתם בוודאי יודעים, הוא חלק מרכזי מהאתוס האמריקאי, כן? של האינדיבידואליזם. ומלוויל במידה רבה מגלם את האתוס הזה. כן? מלוויל, האדם, כבר בגיל צעיר, הוא התנתק מהמשפחה שלו, התנתק מהוריו בגילי ה-10, ויצא, ניסה לפרנס את עצמו, ולצורך זה הוא הצטרף לשורה של מסעות בים, כן, בספינות סוחר ומסעות ציד, בין היתר כמו מסעות צל לוויתנים, כמו שמתואר במובי דיק. והוא התחיל לכתוב על זה, כן, הוא כתב בתחילת דרכו, הוא כתב סיפורי הרפתקאות, סיפורי מסע, שהצליחו מאוד, כן, הספרים שלו מאוד הצליחו, הספרים המוקדמים, סיפורי המסע וההרפתקאות. ואז בשלב מסוים הוא התחיל לכתוב את מובי דיק, והוא מפרסם את מובי דיק ב-1851. כשמובי דיק יוצא לאור ב-1851, גם המעריצים של מלוויל וגם הביקורת לא כל כך יודעים מה לעשות עם הספר הזה, כן? ויש ביקורת של מבקר אחד שטען שפשוט שמלוויל יצא מדעתו, כן? שמלוויל השתגע. ובאמת כשמסתכלים על היצירה הזאת, קשה לעכל אותה, קשה להבין מה זה בדיוק החיה הזאת. מובי דיק, ובין היתר בגלל האופן שבו מלוויל משלב בין סוגות, בין ג'אנרים, כן? ויכולתם, אני מקווה לראות את זה כבר בקטעים שנתתי לכם, כן? האופן שבו משלב בין רומן, דיברנו קצת על המסורת של הרומן, בהקשר של דון קיחוטה, נדבר על זה עוד, בהקשר של עוד שבועיים, בהקשר של בית גוטנברג, אבל יש פה אלמנטים של הרומן, רומן גדול, הרומן הריאליסטי שצומח במאה ה-19. יש פה אלמנטים אוטוביוגרפיים, כן? היצירה נקראת כאיזשהו סוג מצד אחד של אוטוביוגרפיה, של ישמעאל, שמספר בגוף ראשון. במהלך העלילה, מלוויל פתאום שובר את הרצף ויוצר מחזה, כן? אם יש עם הוראות, ממש הוראות במאי למחזה, ופתאום זה הופך למחזה. כן? מחזה שייקספירי, עם פתאום שפה שייקספירי. כלומר, גם השפה, המשלבים כל הזמן משתנים. מלוויל עוצר שוב ושוב במהלך הטקסט ומכניס פרקים שהם נעים בין מסה פילוסופית לבין דיונים בזואולוגיה של הלוויתן. ממש מסות בביולוגיה. בקיצור, השילוב הזה, ההיברידיות הזאת בלבלה את החוקרים, בלבלה את הקוראים, ומובי דיק במידה רבה, אחרי שהוא יצא, הוא נשכח די מהר. מלוויל פרסם עוד כמה ספרים חשובים בהמשך חייו, אבל הוא מת כיוצר נשכח וזניח למדי. ורק אחרי מלחמת העולם הראשונה, שנות ה-20 של המאה ה-20, כשעם העלייה של תנועה ספרותית שנקראת מודרניזם, שנדבר עליה כשאני מגיע לשיעור על וירג'יניה וולף, אז רק אז בעצם חוזרים למלוויל ומובי דיק הופך, זוכה למעמד הקנוני שיש לו היום. ובאמת, מובי דיק, כפי שכבר אמרתי, בעיני רבים הוא הרומן הגדול האמריקאי החשוב ביותר. עכשיו, אם אז לחזור לרגע למלוויל האדם, כמו הרבה סופרים שכבר עסקנו בהם במהלך הקורס, מלוויל היה ספקן גדול, כן, באישיותו. הוא עסק כל הזמן בכתיבה שלו בנושאים של אמונה, בשאלות של קיום, שאלות של משמעות, אבל גם היה משהו מאוד ספקני בכל העיסוק שלו בדברים האלה, בלי
עם איזושהי חוסר יכולת להינהל על תשובה אחת, או חוסר רצון להגיע לאיזושהי מסקנות מוחלטות על העולם. וסופר אמריקאי חשוב בשם דניאל הוטון, לא חשוב, בן זמנו של מלוויל, וחבר קרוב שלו, הוא מחבר הספר עוד השני, סקארלט לטר, אם מישהו שמע, זה ספר שעוסק בצד מכשפות, לא חשוב. אשתו של אותו הוטון קראה למלוויל כאדם עם תודעה זורמת, כן, תודעה זורמת, ואני מזכיר את זה רק כי אני חושב שהכינוי הזה באמת משקף את, גם את מלוויל וגם את היצירה שלו, את מובי דיק. כן, הרעיון הזה של זרימה, של שינוי, של ההנחה שהכל נתון בשינוי מתמיד, אין לנו שום דבר שהוא יציב, כן, וחוסר נכונות להינהל על שום דבר, זה איזשהו אלמנט שמאפיין את הכתיבה של מלוויל, ובמובן הזה מובי דיק, כן, הים, ולא מקרה שהעלילה מתרחשת בעיקרה בים, כן, כי הים הוא המייצג הזה של, של הזרימה, של, של השינוי, ששום דבר בעצם לא נשאר קבוע. עכשיו, הרעיון הזה של, של תודעה זורמת, של הכל זורם, כן? רעיון, בעצמו רעיון קלאסי עתיק, אבל הרעיון הזה מאוד התאים, כן? לאומה האמריקאית בראשית המאה ה-19, כן? אנחנו צריכים לזכור שמחצית הראשונה של המאה ה-19, ארצות הברית רק מתחילה לעצב איזושהי זהות נפרדת מהזהות האירופית, כן? ארצות הברית נפרדת מבריטניה בסוף המאה ה-18, במלחמת העצמאות בסוף המאה ה-18, והמחצית הראשונה של המאה ה-19 זה עדיין שלבים של עיצוב זהות, כן? והרעיון הזה שהכל זורם, הכל נתון בשינוי, מתאים מאוד לרצון הזה להיפרד, לרצון הזה לחדש, לרצון הזה ליצור משהו אחר. ואפשר לראות את הרצון הזה ליצור משהו אחר בא לידי ביטוי בכל מיני רבדים של התרבות האמריקאית במאה ה-19, כן? קודם כל, התפיסה הזאת של מנסחי החוקה האמריקאית, שהם יוצרים איזושהי צורה פוליטית חדשה, משהו שמתנתק מהמסורות האירופאיות המאובנות. הרעיון האמריקאי של הספר, כן? של הפרונטיר, של ללכת מערבה, כן, כל הזמן לצאת מהגבולות המוכר וללכת מערבה ולנסות ליצור משהו חדש, כן, משהו שלא היה שם קודם. וגם בספרות זה מאוד בולט, כן, גם בספרות, במחצית הראשונה של המאה ה-19 יש איזשהו ניסיון להתנתק מהמסורות האירופיות האלה, וישנו ספר שנקרא הרנסנס האמריקאי, ספר לא חשוב, הוא כבר די ישן, מ-1951, אבל הטענה שלו שיש לנו תקופה של כמה שנים, בין 1850 ל-1855, שזה כמה שנים, חמש שנים, שבהם נכתבו בעצם היצירות החשובות של הספרות האמריקאית, כן? אז מי שרוצה, אחרי השיעור לרוץ לקרוא, אני אזכיר כמה דוגמאות. יצירה אחת זה אותו אות השני של הוטורן, כן? יצירה נוספת, יצירה בשם ולדן של סופר בשם הנרי דייוויד תורו. יצירה חשובה נוספת היא ספר שירים, עלי עשב, Leaves of Grass של המשורר וולט ויטמן ומובי דיק. כלומר, קבוצה של יצירות שמנסות, תוך שהן שואבות מהמסורת האירופית, אבל גם מנסות להיפרד ממנה, לנסות ליצור משהו חדש, ואפשר לראות את זה כבר בהקשר של מובי דיק, שמה שהזכרתי, השילוב הזה של הז'אנרים, למשל, כן, כאיזשהו מאפיין של ניסיון לחדש.
אז אם כן, מצד אחד, הרצון הזה לחדש, הרצון לשנות. והקשר של זה לרעיון הזה של, של הזרימה המתמדת, של השינוי. עכשיו, זה איזשהו רעיון שהוא בכלל מאפיין את כל מה שנתפס כעידן המודרני, כן? כמודרניות. מודרניות כרצון כל הזמן לשנות, כל הזמן לחדש. אבל הרצון הזה תמיד יש איזשהו צד שני, כן? והצד השני שלו זה, אם הכל כל הזמן משתנה, אם אנחנו כל הזמן מחדשים, אז מה נשאר קבוע, כן? האם יש איזשהם אמיתות על-זמניות, יציבות, שאפשר לדבר עליהן ואפשר להכיר אותן? כן? האם יש דבר כזה? האם משהו נשאר יציב? כן? וההכרה הזאת שאם כל הזמן מחדשים, אז אין לנו משהו יציב, היא הכרה גם שהיא מערערת מאוד, כן? יש לו משהו מערער. ומה שאני רוצה אז לטעון לגבי מובי דיק, שבמידה רבה הספר מובי דיק עוסק במתח הזה, כן? עוסק בשאלה האם יש משהו יציב בקיום האנושי, כן? האם יש משמעות ברורה לקיום, להיסטוריה, לטבע, ואם אנחנו יכולים להבין את המשמעות הזאת, האם יש לנו את הכלים, כן, בין אם זה בכלים של מדעי האדם, בכלים של לימודי פילוסופיה או ספרות, או בכלים של ביולוגיה ומדע. כן, ומה שאני רוצה להראות זה שהספר מובי דיק בעצם משלב כל הזמן בין כל התחומים האלה, כדי לנסות ולהבין את הלוויתן. אז החיפוש הזה אחרי המשמעות, הניסיון להבין, הניסיון לפרש כאלמנט מרכזי בספר, ומה שאני רוצה לטעון כפי שהזכרתי זה שבעצם יש לנו שלוש גישות לנושא הזה לאורך היצירה, גישות שמיוצגות על ידי הדמויות הראשיות, הראשונה היא הדמות של המספר, ישמעאל, השנייה היא הדמות של קפטן אחאב, המפקד, הקפטן של הפיקוד, והשלישי, הגישה השלישית היא הגישה של הפרק, של קוויקווי. שלוש גישות לחיפוש אחר משמעות, לניסיון להבין, לניסיון לפרש, ולכל גישה כזאת, אני רוצה לטעון גם, מתוכה יוצא איזשהו אידיאל קיומי, כן? איזשהו אידיאל לגבי היחס, הראוי והרצוי בין האדם לבין הטבע. אז זאת הטענה, זאת המסגרת של הדיון, ועכשיו אני רוצה להתחיל... מה זה? אנטיווירוס. טוב, אולי לפני כן אני רק אגיד כמה מילים לגבי העלילה של מובי דיק, כן, כדי שיהיה לכם איזשהו רצף של מה שקורה כאן. מקובל לחלק את הספר לשלושה חלקים. יש לנו החלק הראשון, מפרק ראשון עד 35, זה החלק שבו אנחנו מתוודעים למספר, ישמעאל, לחבר, יש גם טוענים מהאף שלו, קוויקווי, בפרק, וההכנות שלהם למסע, כן? למסע הצייד. החלק השני מתחיל בפרק 36 ונמשך עד פרק 98. פרק 36 זה פרק מרכזי, פרק חשוב, שבו קפטן אחאב מגייס את, מזמן את כל האנשי הצוות לסיכון ואומר להם מה המטרה האמיתית של המסע, כן? המטרה האמיתית, הוא אומר להם, זה לא סתם מצוא לוויתנים, כן? ומסעות צל לוויתנים היו ענף כלכלי חשוב באמריקה של התקופה, כן? היו מפיקים מהשומן של הלוויתן, שמן, שבעזרתו היו מייצרים תאורה, כן? היו משתמשים בו לתאורה. אז קפטן אחאב מגייס אותם, מכנס אותם על הסיפון ואומר להם, המטרה האמיתית
היא לא סתם לצאת למסע צי לוויתנים, אלא לצאת למסע צי אחר לוויתן אחד ספציפי, מובי דיק, כן? הלוויתן הלבן, המפלצתי, כן? שבאחד המסעות הקודמים קרת את רגלו של אחאב, ואחאב עכשיו רדוף ברגשות נקם ובתאוות נקם ורוצה לנקום. כן? ופה הוא אומר להם, בפרק 36, הוא אומר להם, עוד נחזור לפרק הזה, ואז מפרק 36 עד 98 יש לנו תיאור של המסע, יש לנו ציד של שורה של לוויתנים אחרים, מפגש עם כל מיני ספינות, סטיות בדרך לכל מיני אירועים של ישמעאל. ומפרק 99 עד הסוף יש לנו את הפרק 99, או הפרק שעוסק במטבע הזהב, שנקרא דובלון, שיש עליו כל מיני חריטות משונות, ואחאב מבטיח את המטבע לראשון, לתצפיתן הראשון שיזהה את מובי דיק, ואחר כך יש לנו את הזיהוי ואת המרדף אחרי מובי דיק, שאתם יודעים איך הוא מסתיים. עכשיו זה המבנה של היצירה, כן? אם אתם לא יודעים, נראה בסרט. זה המבנה. עכשיו, כבר אפשר לראות איזשהו משהו מעניין בה, אם לפי החלוקה הזאת, אנחנו רואים כאן חלוקה אפשרית לשלוש של היצירה. וזה מזכיר לנו את הדיון בקנדיד, כן, בוולטר, עם החלוקה הזאת לשלוש. כן, אבל אני מזכיר לכם שבקנדיד ראינו חלוקה של סיפור לשלושה חלקים, חלוקה שהייתה מאוד סימטרית. כן, 10 פרקים, 10 ו-10, 10, 10, 10. פה, יש חלוקה לשלוש, לא לגמרי סימטרית, כן? כלומר, יש סדר, יש מבנה, אבל הוא באיזשהו מקום שבור, או לא לגמרי סימטרי. אנחנו נדבר על המשמעויות של זה בהמשך. אוקיי, אז זה בעניין המבנה, ואז אני רוצה לעבור לדיון בנושא הזה של הפרשנות, של חיפוש אחר משמעות. עכשיו, הנושא הזה, מופיע כבר מהפרק הראשון, שאנחנו פוגשים בדמות של ישמעאל. מה קורה בעצם בפרק הראשון של הספר? יש לנו את הדמות של ישמעאל, של המספר, של המחבר. ישמעאל, אגב, זה המשמעות של השם והתנ"ך, כן, זה שיצא לגלות, כן, בנם של אברהם והגר, שבמצוות שרה, כן, הוגלה, כן, נשלח לגלות. והתפיסה הזאת של גולה היא תפיסה שמאפיינת את ישמעאל, כן, הוא מרגיש לא שייך באיזשהו מקום לחברה האנושית. והוא מתחיל באמירה, הספר מתחיל באמירה שבתקופות שהתחושה הזאת מתגברת, כן, שהוא מרגיש יותר מדי לא שייך, ושאומר שיצר הרע מתגבר, הוא לא יכול לסבול את השייך בחברה האנושית, הוא מחליט לצאת לים. כן, הוא מחליט לצאת להפלגה לצל לוויתנים. אבל אז הוא ממשיך ואומר, רגע, זה הסבר אחד ללמה אני יוצא למסע הזה בכלל, אבל אפשר להעלות עוד כל מיני אפשרויות. למשל, הצורך בכסף, כן? זה דרך טובה להתפרנס. או למשל, הרצון לעסוק בהגות, כן? הוא אומר שתמיד במסעות כאלה תמצא איזשהו פילוסוף, כן? הוא מדבר על על הפיזיות של המסע, כן? והרווח שהוא מפיק עיסוק הפיזי. ולקראת סוף הפרק הוא בעצם אומר, ויכול להיות, שכל הסיבות האלה הן למעשה לא רלוונטיות. כן? והכל בעצם חלק מתוכנית גדולה, שאני לא לגמרי מבין אותה, אבל שהיא מובילה, היא מנחה את צעדיי. אני חושב שאני החלטתי לצאת למסע הזה מרצוני החופשי, אבל בעצם זה חלק מתוכנית שהיא גדולה ממני. ואז מה שאנחנו מקבלים, אתם יכולים לראות בפרק הראשון, זה רואים את הדמות של ישמעאל כדמות של פרשן, כן? של מישהו שמנסה להבין. וקודם כל, בהתחלה הוא מנסה להבין את עצמו ואת המניעים לפעולה שלו. ולמה הוא יוצא למסע הזה? ומה שמאפיין את המהלך הפרשני שלו, מה שמאפיין את הקריאה שלו, זה שהוא, מה שנקרא, קורא פתוח. כן? הוא כל הזמן ער למשמעויות אפשריות. הוא לא ננעל על שום דבר. כמו שאמרתי בהתחלה לגבי מלווי, הרעיון הזה של התודעה הזורמת.
הוא כל הזמן שוקל עוד ועוד אפשרויות. אבל מה שקורה מהשקילה הזאת של עוד ועוד אפשרויות, זה שבסופו של דבר מסיים באיזושהי הצהרה שיכול להיות שאין משמעות אחת, כן? או שאין לו אפשרות לדעת מה המשמעות האמיתית. כן, הוא מסיים עם איזושהי הצהרה סקפטית כזאת, הצהרה כזאת של אני לא בעצם מבין, הוא לא מבין לגמרי, הוא לא מבין עד הסוף, הוא לא יכול להבין. וזה איזשהו מאפיין של הדמות של ישמעאל לאורך כל הדרך. כן, הדמות של הפרשן, והפרשן שכל הזמן שוקל עוד ועוד אופציות. והפרק הזה מציב את ישמעאל כמקביל, אמרתי כבר, למחבר, למלוויל, כן, אבל לא רק לו, אלא גם לנו הקוראים, כן, כי הוא איזו דמות שהוא כמונו. כן, אנחנו ניגשים לדבר הזה, לספר הזה, למובי דיק, לאין סוף הרמיזות והסמלים וכן הלאה, ומנסים להבין. כן, וישמעאל במובן הזה הוא מקביל, הוא מקביל לנו. עכשיו, האובססיה הזאת של ישמעאל להבין, הרצון שלו להבין, חוזר לכל אורך הספר. כן, ולמשל, בפרק שעוסק באותו מטבע זהב, בפרק 99, שעוסק בדובלון, ואני רוצה לקרוא קטע קצרצר מתוך עמוד 473, מי שיש לו את הטקסט, אם לא אני אקרא בקטע כמה משפטים, ותראו מה ישמעאל אומר על המטבע הזה, כן? אומר... אם הייתי יודע איך עושים את זה, הייתי עושה. תפתח, פענחת את הנושא? לא, אין לי. טוב, אז תראו מה הוא אומר. הוא אומר... קודם כל הוא מדבר על אחאב. ואז הוא אומר, בוקר אחד, לפנותו להתרחק מהדובלון, הוא נראה כמרותק מחדש של הדמויות המוזרות והכתובות המוטבעות בו, כי מתחיל לפרש לעצמו בפעם הראשונה, באופן ייחודי לאחוזים דיבוק, את המשמעויות שאולי חבויות בהן. ואז ישמעאל מוסיף, ומשמעות כלשהי חבויה בכל הדברים, שאחרת אין כמעט ערך לשום דבר, וכדור הארץ עצמו אינו אלא כספר חתום, שאפשר למכור מתחים ממנו מלוא העגלה, כמו שמכירים גבעות בסביבות בוסטון. מה הוא אומר כאן? עבור ישמעאל, כל אובייקט בעולם יש לו איזושהי משמעות מסתרת. כל דבר אומר משהו. והמטרה שלנו היא לנסות ולרדת למשמעות הדברים. כן? לגלות את הנסתר. הכל סמל. הכל בא להגיד לנו משהו. והדבר המרכזי, שישמעאל מנסה לגלות לאורך הספר, זה כמובן את המשמעות של מובי דיק. כן, את המשמעות של הלוויתן. מה הלוויתן הזה אומר לנו? כן? מה הוא מייצג? והמהלך הזה, הניסיון להבין אותו, הוא ניסיון שהוא מקביל לדמות של ישמעאל ולנו, כן? כקוראים שמנסים להבין את מובי דיק, כן? את המשמעות של הספר. עכשיו, וכפי שכבר אמרתי, אז האובססיה האמיתית בספר הזה היא לא רק האובססיה של אחאב בניסיון שלו למקום במובי דיק, לצוד אותו, אלא גם הניסיון של מלוויל, קו נתון ישמעאל, להבין את מובי דיק. ומובי דיק, אנחנו יכולים לראות אותו כמקביל או כמייצג של הטבע שממנו הוא אוכל. עכשיו, את האובססיה הזאת, אנחנו יכולים לראות כבר מההקדמה לספר. מופיע לכם ההקדמה, אני לא זוכר כבר. לא מקוראים לישמעאל, אוקיי. אז עוד לפני קוראים לישמעאל, יש הקדמה לא קצרה, כן? שבה מלוויל מתחיל
בקטע שהוא קורא לו אטימולוגיה, מוצא המילים, והוא כותב שהקטע הזה נמסר בעליבות שרת בבית ספר יסודי שהלך לעולמו ממחלת השחפת. והקטע הזה בעצם מספק לנו שורה של הגדרות מילוניות ממילונים בשפות שונות למשמעות השם לוויתן. ומוצא השם, מה מקור המילה לוויתן. ואז הוא מתחיל עם זה. ואחרי הקטע המוזר הזה, הוא עובר לקטע מוזר נוסף, שהוא קורא לו מובאות, כן, ציטטות, באדיבות תת שוליית ספרנים. כן, ופה יש לנו עמודים על פני עמודים של ציטוטים, החל מהתנ"ך, דרך חכמי יוון ורומא, דרך הפילוסופים של ימי הביניים ראשית העת החדשה, עד המדענים של זמנו של מלווין. כן? ציטטות על הלוויתן, איפה הוא מוזכר ומה נאמר עליו. עכשיו, עבור הרבה מולים לא הבינו מה זה הסיפור הזה, ופשוט השאירו את זה בחוץ, כן? בניגוד מפורש למה שמלווין רצה. ומה שאני רוצה לטעון לגבי זה, זה שזה כמובן לא סתם שם, וזה בעצם מייצג עבורנו את הניסיון הזה לאורך הספר להבין את הלוויתן, להבין את המשמעות שלו, ולהבין אותו בכל דרך שאפשר, מכל תחום שהמחשבה האנושית יצרה לאורך המאות. כן, אם זה דרך מחקר הלשונות, אם זה דרך מה שנקרא המחקר הומניסטי, כן? מחקר שבוחן דברים שנאמרו, בין אם זה בספרות, בין אם זה באמנות וכן הלאה, על הלוויתן, ובין אם זה במחקר אמפירי, מדעי, ביולוגי, כן? שיעלה שוב ושוב לאורך הספר, וגם בא לידי ביטוי במסעות של מלוויל עצמו ושל ישראל בספר, כן? הניסיון שלו להתבונן בלוויתן. ובאמת מה שקורה לאורך הספר, בעיקר בחלק השני, בפרקים בין 36-98, זה שהסיפור עצמו נעצר, ואז יש לנו פרק שפתאום עוסק במנגנון הנשימה של הלוויתן. ממש הסברים לפרטי פרטים של איך עובד מנגנון הנשימה של הלוויתן. או פרק שעוסק בזואולוגיה של הלוויתן. כן, הטקסונומיה, כן? צריכים להכיר את זה, לא? חלוקה של למיני בעלי חיים. כן, אז ממש הוא מראה, הסביר לנו איך הם מחלקים למיני לוויתנים ומה אומרים על כל סוג וכן הלאה. בלב הספר, כן? אז אני חושב שזה מייצג את מה שאני מנסה לומר לגבי האובססיה הזאת בספר להבין את הלוויתן, כן? ולהגיע להבנה שלו, בין אם זה ההבנה אמפירית מדעית ובין אם זה לנסות להבין מבחינה סמלית מה הלוויתן הזה אומר, כן? מה המשמעות הקיומית של יצור כזה. עכשיו, אבל מה שמאפיין את הניסיון הזה של ישמעאל לאורך הספר להבין, מה שמאפיין את הניסיון שלו לפרש, זה שכמו בפרק הראשון, הניסיון הזה איכשהו תמיד מסתיים במבוי סתום. כן, הוא תמיד מסתיים באיזשהו כישלון. ויש פרק, כשהם עוסקים במובי דיק, אז מרבים לצטט אותו, פרק 42, שנקרא על הצבע, על משמעות הצבע הלבן של הלוויתן. כן, ישמעאל מערער על מה משמעות העובדה שהלוויתן הוא לבן, הלוויתן שמובי דיק. ואז הוא מערער על מה המשמעות הסמלית של הלובן. איזה משמעות החברה האנושית מעניקה לצבע הלבן. ואז הוא מנהל איזשהו דיאלוג עם עצמו, והוא מגיע לאיזושהי מסקנה שמצד אחד הלבן, הלובן, בחברה האנושית, ולטענת מלוויל ישמעאל, זה בחברה האנושית בכל זמן ומקום, הלבן מקושר עם קדושה, כן? עם תואר, עם תום. אבל אז הוא אומר, אבל לצד זה שהלבן מקושר עם קדושה ותואר, הרי שגם אין צבע שיותר מעורר בנו חלחלה מאשר הצבע הלבן. כן? כי מה יותר מעורר חלחלה מאשר גופה, מאשר מראה גופה? כן? הלובן של המראה של גופה. והתיאור הזה אז מייצג בדיוק את
את ההלך מחשבה של ישמעאל, ואת הניסיון שלו לחקור את משמעות הדברים. הוא עוסק במשמעות הצבע הלבן, במשמעות הסימבולית שלו, והוא מגיע בסופו של דבר למעין מבוי סתום, מעין מסקנה שהמשמעות שלו היא אמביוולנטית, היא דבר והיפוכו. והמהלך הזה אז הוא גם מהלך שבא לידי ביטוי בסופו של דבר בניסיון שלו להבין את המשמעות הסמלית של מובי דיק, של הלוויתן, כן, שמצד אחד יש בו איזשהו משהו מהפלט, כן, הוא מייצג את היופי של הטבע, מצד שני הוא מפלץ, כן, פשוט מפלץ. ויש פה איזושהי התייחסות לטבע כדו ערכי ש... דיברנו עליה גם בשבוע שעבר בדיון על הרומנטיקה, אם אתם תספרו. עכשיו, הניסיון הזה של ישמעאל להבין, ובסופו של דבר הכישלון, חוסר היכולת להבין, בא לידי ביטוי מפורש בקטע נוסף, שאני רוצה עכשיו שנקרא חלק ממנו, והוא נמצא בעמוד 386, עכשיו, בקטע הזה, זה קטע שמתרחש אחרי שהם צדו לוויתן, לוויתן שנקרא רושתן, כן, זה לוויתן מהסוג שמזכיר את מובי דיק, והלוויתן הזה נמצא על הסיפון, הם קרטו את הראש שלו, את הראש העצום של הלוויתן, ישמעאל אומר, אני עכשיו מתבונן בראש הזה של הלוויתן, והוא מזכיר איזשהו ענף מדעי או פסאודו מדעי שהיה נפוץ בתקופה, במחצית הראשונה של המאה ה-19, ונקרא פיזיונומיה. מכירה את זה? פיזיונומיה. היה דבר כזה, וזה האמונה, כן, שאפשר לקרוא את הפנימיות של האדם דרך תווי הפנים. לקרוא את הפנים דרך החוץ. וישמעאל, שכבר אמרתי שמנסה כל תחום ידע אפשרי, מנסה לקרוא את משמעות הלוויתן דרך תווי הפנים, ואז תראו מה הוא אומר. הוא אומר כך, הוא אומר, שמפוליון פענח את קמטי כתב החרטומים החרוטים בפלחי גרנית. שמפוליון זה מדען צרפתי מראשית המאה ה-19, שהיה הראשון שפענח את כתב החרטומים. אך אין שמפוליון, היכול לפענח את צלותיו של כל אדם וכל יצור חי. הפיזיונומיה, ככל מדעי האדם האחרים, היא אגדה בת חלוף. אם כשל סר ויליאם ג'יימס, המבין 30 לשונות, בקריאת פניו של עיקר פשוט שבפשוטים, ובהבנת הבעותיהן המורכבות יותר, כיצד יכול ישמעאל הבור לקוות שיעלה בידו לפענח את סודותיו הנוראים של מצח הרושתן. אסתפק בהציגו לפניכם, כי יראו בו אם תוכלו. אז אני חושב שהציטוט הזה מייצג בדיוק את המהלך של ישמעאל לאורך הספר. כן? הניסיון להבין, ניסיון לפרש, הנכונות להשתמש בכל תחום ידע אפשרי כדי לעשות את זה, ובסופו של דבר הכרה בזה שהוא נכשל. כן? אם הוא בתור ביולוג, ואם בתור מדען, ואם בתור חוקר של סמלים, הוא לא מצליח להגיע לאיזושהי פרשנות, הוא לא מצליח להגיע לאיזושהי משמעות, הוא אומר, מה שאני יכול לעשות זה להציג את הדברים בפניכם, תקראו בו אתם, אם אתם יכולים. כן? מעביר לנו את, את האחריות, את החובה לפרש. אז ישמעאל מייצג אחד, של החיפוש אחר משמעות, כמי שפתוח כל הזמן למשמעויות שונות, משתמש בכל דרך אפשרית כדי להבין, ובסופו של דבר,
גם מסיים באיזשהו סוג של הכרה בכישלון, בחוסר היכולת להבין. ומתוך העמדה הזאת שלו גם נובע יחס מסוים כלפי הטבע שאותו הוא מנסה להבין. והיחס הזה הוא בעצם היחס הפסיבי באיזשהו מובן. כן, יחס מתבונן, יחס אינטלקטואלי, הוא מסתכל, הוא מתבונן, הוא מדען, הוא מנסה להבין, הוא מעריץ, חושש, בא בעת מהטבע, אבל עושה את זה מהצד, כן? מתבונן בו. והעמדה הזאת היא העמדה שניצבת בניגוד מובהק לעמדה של הדמות המרכזית השנייה בספר, וזה קפטן אחאב. ואני רוצה עכשיו לעבור לדבר על אחאב ולעמדה שהוא מייצג בנושא הזה, אבל לפני שאני אעבור אליו אני רוצה שנראה קטע מהסרט. הסרט שהבאתי הוא סרט שנעשה ב-1956, עיבוד קולנועי למובי דיק. הבמאי הוא במאי הוליוודי נחשב בשם ג'ון יוסטון. השחקן הראשי הוא גרגורי פק, משחק את קפטן אחאב. מה שמאוד מאפיין את הסרט הזה זה שהופכים את אחאב לגיבור הבלתי מעורער של הסיפור. והסיפור נכתב, הסרט נעשה ב-1956, כלומר כמה שנים אחרי תום מלחמת העולם השנייה, תקופה שיא של המלחמה הקרה בין ארצות הברית לברית המועצות. ושלא במקרה אחאב הופך בסרט לאיזשהו סוג של מנהיג פשיסטי, כן? של מנהיג שסוחף בקריזמה שלו ואת הצוות שלו, כן? שכולם בעצם נסחפים אחריו אל תוך הטירוף שלו ולתוצאות הרסניות של הטירוף הזה. עכשיו אז בואו נסתכל בסרט ושימו לב, אני אראה שני קטעים, קודם כל קטע קצר של דיאלוג בין קפטן אחאב לקצין הראשון סטארבק. והקצין הראשון הוא דמות הדתית ביצירה, כן, הוא אדם דתי, מוסרי מאמין. ואחר כך נראה את הקטע של המרדף המסיים אחרי מובי דיק. עכשיו תשימו לב למשחק של ההשתתפויות. העניין הזה של השתתפויות מאוד דומיננטי בספר גם, כן? כמו שדיברנו, אתם זוכרים, בהמלט, איך כל הדמויות המשנה בעצם מהוות השתקפויות של המלט ומייצגות צדדים באישיות שלו, במידה רבה גם במובי דיק, כן? והקשר בין מובי דיק להמלט הוא קשר חזק שאני עוד מעט אזכיר אותו, אבל העניין הזה של השתקפויות, כן? ישמעאל וקווינקוול, אחאב וישמעאל, השתקפויות על דרך ההקבלה או על דרך הניגוד, כן? גם אחד כהיפוך של השני, ותשימו לב אז איך בסרט הם מתעסקים בעניין הזה. אני מקווה ששמתם לב למשחק הזה עם העיניים. קודם כל, בדו-שיח הזה בין חב לסטארבק, הוא מביט בו בעיניים, והמצלמה מתמקדת בעיניים של זה, ועוברת לעיניים של זה, ואומר, טוב להתבונן בעיני בן אנוש. כן, אחר אומר, טוב להתבונן בעיני בן אנוש. וסטארבק במובן הזה מייצג את האופציה האנושית, כן, את האופציה, אפשר לומר, של החמלה,
כן? ומה שסטארבק אומר לו בעצם, תוותר על הטירוף, תוותר על מסע הנקמה הזה. כן, המסע הזה הוא נטול היגיון. אבל אחאב לא מוותר, כן? הוא כולו בתוך תאוות הנקם, והוא יוצא לנקום במובי דיק, ובמהלך המסע הנקמה הזה יש קטע קצרצר, כן? שרואים את העין של מובי דיק, כן? מתבוננת באחאב. כן? ואפשר לומר שהבחירה בנקמה, כן? הפכה אותו למקביל למובי דיק, כן? למקביל למפרץ, כן? למקביל לחיה. ובמובן הזה יש הגבלות, כן? הגבלות למשל מכוונות ומעניינות בין זה לבין אמלט, כן? שגם אמלט הוא בסופו של דבר מחזה נקמה, וגם באמלט ראינו את ההתלבטות, כן? את הבחירה בין לחמול ולוותר על הנקמה או לנקום. ראינו איך הבחירה בנקמה הופכת את המלט למקבילה של הרוצח שלו, כן? הופכת אותו לרוצח בעצמו. ובאיזשהו מקום, גם במובי דיק, העניין הזה של הנקמה והאסון שמלווה את הנקמה הופך להיות אלמנט מרכזי. אבל מה שעוד עולה מהקטע הזה, שמעניין לחשוב עליו, זה שההתמקדות הזאת בעין של מובי דיק, ואחר כך הנקמה המכוונת שלו בספינה, כן, הוא חוזר כדי להטביע את הפיקול, כל זה מעלה את השאלה, האם מובי דיק הוא באמת רק יצור חייתי שפועל לפי אינסטינקטים, או שהוא איזושהי ישות תבונית שיש כוונה מאחורי המעשים. ואני מזכיר את זה כי אני רוצה עכשיו לעבור למקום של אחאב ולדמות של אחאב בדיון הזה של הפרשנות, המשמעות והיחס בין האדם לטבע. והמקום, אנחנו בפרק 36, הפרק שדיברתי עליו, שבו אחאב אומר לאנשי הצוות, לאנשי הפיקוד, מה המטרה האמיתית של כל המסע הזה. ואז שהוא אומר להם שהוא רוצה לנקום במובי דיק, סטארבק בספר אומר לו, נקמה בבהמה פראית שהכתה בך מתוך דחף עיוור טירוף לכעוץ על חפץ אילם קפטן אחאב, זהו חילול הקודש. כלומר, סטארבק מנסה להניע אותו מהמעשה ואומר לו, הלוויתן פשוט פועל לפי האינסטינקטים שלו, אין לו שום כוונה, כן? הוא לא מתכוון לכלום, וזה שאתה מעניק לו כוונה, אתה יוצר כאן איזשהו מימד של חילול קודש, של עבודת אלילים. אתה מעניק משמעות וכוונה למשהו שהוא ריק, כן? ואז תשימו לב מה שאחאב עונה לו, כן? וזה קטע חשוב בספר. זו פסקה שאני הולך לקרוא אותה, ותנסו לעקוב אחרי התגובה של אחאב, ואיך היא מתקשרת לדיון שלנו עד עכשיו. אז הוא עונה כך, הוא אומר, הסקט ושמע הסבר מעמיק יותר. כל הדברים הנראים לעין בן אדם אינם אלא מסכות קרטון. אך בכל אירוע, במעש החי, שאין להטיל בו ספק, שם ניכרים סממני ישות כלשהי אלמונית, ובה בעת תבונית המסתתרת מאחורי המסכה הבלתי תבונית. על המבקש להלום לעשות זאת מבעד למסכה. כיצד יוכל אסיר להשתחרר מכלאו אלא בפריצת החומה? מבחינתי הלוויתן הלבן הוא החומה הבולמת אותי. לפעמים אני חושב שאין דבר מעבר לה, אך די בזאת. הוא מכביד עליי, כופה עצמו עליי. אני מזהה בעוצמה שעורייתית, ששריריה הם זדון אין חקר. חפץ בעל לשרר זהו מוקד צינתי, ולא אכפת לי אם הלוויתן הלבן אינו שליח או שם הוא המקור, שנאה זו אשפוך עליו. אל תדבר איתי על חילול הקודש בן אדם, אף בשמש הכה אם תפגע לי. אז הקטע הזה הוא לא פשוט, כן? הוא אפילו במקום מסוים קצת סותר את עצמו. אבל מה אחאב בעצם אומר? אחאב מתחיל באמירה זהה לזאת שקראנו קודם של ישמעאל. הוא אומר, לכל דבר יש משמעות. גם מה שנראה כחסר משמעות על פני השטח,
מבפנים, מאחורי המסכה, מסתתר משהו. כן? אז אחאב, כמו ישמעאל, רואה את העולם כמלא בסמלים. הכל טעון משמעות. אבל בניגוד לישמעאל, הוא לא מנסה לפרש. הוא לא שוקל משמעויות. הוא ננעל על משמעות אחת. ומה המשמעות הזאת שהוא ננעל עליה? מה הלוויתן מייצג עבורו? מה הלוויתן אומר לאחאב? הלוויתן עבורו הוא עוצמה שעורייתית, ששריריה עם זדון אין חקר. כלומר, הוא מזהה בו איזושהי עוצמה שבאופן פרדוקסלי הוא לא יכול להבין אותה. הוא מזהה בו איזשהו זדון שאין לו חקר. והעובדה שיש איזשהו משהו שקופה את עצמו עליו ושהוא לא יכול להבין אותו, הוא לא יכול לסבול את זה. Okay? ישמעאל מגיע לאותה מסקנה, אבל מנסה עוד ועוד להבין. אחאב לא יכול לסבול את העובדה שיש איזשהו כוח שפועל בעולם והוא לא מבין אותו, ומה הדרך שלו לפעולה? להקות בו. כן? להקות מבעד למסכה. לשפוך את השנאה עליו. כן? אף בשמש הכה היא תפגע בי. כן? אז העמדה של אחאב היא קודם כל להינעל על משמעות אחת, והיחס שנובע מתוך זה, זה יחס של נקמה, יחס של שליטה, כן? של לנסות להשתלט, לנסות להשתלט בדרך אלימה, כן? ואם אנחנו רואים את מובי די כמייצג של איזשהו כוח הלום, של, של, של הטבע, של הקיום באופן כללי, אחאב רוצה להשליט את עצמו אז. כן? יש פה איזושהי יומרה של אינדיבידואלית של האדם לכפות את עצמו, כן? על הכוחות שגדולים ממנו. במובן הזה, אחאב הופך באמת לסוג של גיבור טרגי. כן, ודיברנו על הרעיון הזה של הטרגדיה, מי אדיפוס בעולם העתיק, שמה מאפיין את הגיבור הטרגי? הגיבור הטרגי הוא הגיבור שנלחם עם כוחות הגורל, כוחות שהוא לא מבין, כוחות שקופים עליו איזשהו גורל מסוים, שבלי שום סיבה, אבל שהוא לא יכול להימלט ממנו. כן, כמו אדיפוס שמקבל את הנבואה שהוא ירצח את אביו וישכב עם אמו, וכל מה שהוא עושה רק מקרב את הנבואה. כן? והוא נלחם בגורל הבלתי נתפס הזה והבלתי מוסבר ונכשל. כן? אין לו מוצא ממנו. ואז אחאב בעצם אומר משהו דומה. כן? אני נאבק עם כוחות גדולים ממני שאני לא מבין אותם, אבל אני לא מוכן להיכנע להם, והדרך שלי להילחם בהם היא דרך הניסיון להשתלט עליהם, ניסיון לכפות את עצמי עליהם. עכשיו יש כל מיני קווים של פרשנות למה בעצם המסר של לוויתן, של מובי דיק, של אחאב, של ההתייחסות שלו. קו אחד אומר שבעצם יש פה איזושהי ביקורת של מלוויל על הקפיטליזם הצומח של המאה ה-19, על הטיעוס ועל הניסיון לשלוט על הטבע, כן? לשים אותו בסד, את הטבע שאנחנו לא מבינים, בעצם לכפות את עצמנו עליו, כן? באופן דומה לאחאב. ואז כאן, אם אנחנו הולכים עם הקו הזה, המשמעות היא הרס ואובדן, כן? כמו שקורה בסופו של דבר. אבל מבחינת הדיון שלנו אז, עם האובססיה היא המשמעות, כן? אחאב מייצג את הגישה הזאת שננעלת על משמעות אחת ורוצה לקרוא. עכשיו, אבל יש עוד דמות בעלילה הזאת, ועוד גישה, והדמות הזאת היא הדמות של קוויקווה, כן, של הפרק. ואם ישמעאל מייצג את הגישה החקרנית, את הגישה החוקרת, את הגישה הבוחנת, ואחריו את הגישה האלימה, קוויקווה מייצג את הגישה של מיזוג מוחלט עם הטבע, כן? הפיכה לאחד עם הטבע. ומבחינת הגישה הפרשנית, קוויקווייק פשוט לא מפרש. ואנחנו פוגשים בקוויקווייק כבר, כפי שאמרתי בהתחלה, בחלק הראשון של הספר, ואנחנו פוגשים בו כשישמעאל מחפש, נמצא בדרך להפלגה, הוא נמצא בעיירה ניו בדפורד, הוא מחפש פונדק לבלות בו את הלילה,
הוא מגיע לאיזשהו פונדק, בעל הפונדק אומר לו, כל החדרים תפוסים, אתה רק יכול לחלוק חדר עם צלצלן אינדיאני, כן? מי שיורה את החיצים, את החליטות בלוויתן, שזה התפקיד שלו. ובלית ברירה, ישמעאל מסכים, ואז יש לנו סצנה קומית למדי, כן, שישמעאל הולך לישון בחדר שלו, ואחרי שהוא כבר נרדם, הופיע קוויקווי, הופיע כזה ענק, הוא לא מלא קעקועים, וישמעאל מתמלא בעתה. לאט לאט הוא נרגע ואומר, טוב, כבר עדיף לבלות את הלילה עם אוכל אדם פיקח מאשר עם נוצרי שיקור, והם הם הולכים לישון, כן, הם חולקים באותה מיטה, קמים בבוקר כבר חבוקים, ולאורך עד סוף הקטע הזה, ישמעאל בהדרגה מגיע למסקנה שקוויקוויק הוא בעצם סמל התום, כן? סמל התואר. ובעמוד 77 יש את הקטע שישמעאל נאמן למנהג שלו לקרוא ולפרש כל דבר, כן? עומד מול קוויקוויק ומנסה לקרוא אותו. עכשיו, מכל הדברים שישמעאל מנסה לקרוא ונכשל, את קוויקוויק הוא מצליח לקרוא, לטענתו. כן? והוא אומר כך, ישבתי והתבוננתי בו בעניין רב, אף שהיה פרא, ולמרות פניו המצולקות להחריד, לטעמי לפחות הייתה רשת פניו נעימה למדי. אי אפשר להסתיר את הנפש. מבעד לקעקועיו המוזרים, חשבתי שאני מזהה קווי מתאר של לב פשוט וישר, ובעיניו הגדולות העמוקות, שחורות משחור וממזריות, נראו כמדומי אותות רוח שלא תירתע מדבר. כן, ומעט אחר כך הוא אומר גם שהוא מתבונן בו, ושם הוא ישב, עצם אדישותו מביעה טבע, שבו לא מסתתרות צביעות מתורבתת ורמייה מתחזה. כלומר, קוויקווי הוא בעצם מייצג של מה שאפשר לקרוא לו, מה שקובל לקרוא לו, הפרא האציל. כן, איזשהו ייצוג ספרותי מקובל בספרות המאה ה-18, המאה ה-19, שבעצם ראינו כבר את המקורות שלה, אפשר לומר, אצל מונטיין, בעל הקניבלים. ההנחה שהפראים הם טהורים בגלל שהם קרובים לטבע, בגלל שהם לא הושחתו על ידי התרבות. כן, וקוויקוויק הוא מייצג של התואר הזה כביכול. אז קוויקוויק כמייצג של טבע, וזה לא מקרה, כן, שלאורך ההצגה שלו גם נאמר שקוויקוויק לא יודע קרוא וכתוב. בעצם העובדה שהוא לא בן תרבות, הוא לא יודע קרוא וכתוב, ואחאב גם אומר עליו ועל חבריו, תראו את החבורה הזאת של הפראים, החיים סוערים בקרבם, אבל הם לא מנסים להבין אותם. כן? ואז זה בדיוק מתקשר לדיון שלנו. שקוויקוויק מייצג את זה שהוא פשוט עובד. הוא חלק מהטבע. הוא לא מנסה להבין אותו, כי אין מה להבין. הוא פשוט חלק מאותו מערכת טבעית. כן? ואז מבחינת היחס בין האדם לטבע, הוא מייצג איזשהו יחס של השלמה, של מיזוג. ואפשר לראות את זה למשל בפרק שהוא חושב שהוא הולך למות, ואז הוא פשוט בונה לעצמו את הארון הקבורה הזה שבסוף ישמעאל נמצא עליו, ואז נשכב בארון ומחכה למוות. כלומר, זה פשוט חלק ממעגל החיים ומקבל את זה בהבנה מוחלטת. עכשיו, אבל גם הדמות של קוויקוויק יהיה באיזשהו מובן בעייתי. גם היא לאורך הספר עולה אלמנטים אמביוולנטיים לגביה, כי הטבע שלו הוא בסופו של דבר גם נמצא כחייתי. הוא גם באיזשהו מקום מקביל למובי דיק. כשישמעאל רואה אותו פעם ראשונה, הוא רואה אותו אוכל בשר נע שמחזיק על החנית שלו. כלומר, והתיאורים של הציד שבהם הוא משתתף של לוויתן הם תיאורים אכזריים. כלומר, באיזשהו מקום, כמו בעל הקניבלים של מונטיין, הפראים הם אידיאל, אבל הם גם איזשהו סוג של משהו מאיים ופירי שצריך לעדן וצריך לתרבה. אז איזשהו אלמנט אביוולנטי.
וחשוב להגיד שבעיקר בתיאורים האלה של הפרא האציל בספרות של המאה ה-19, יש אלמנט בעייתי, כן? במקום הזה שהתיאורים הם, יש לנו פה איזושהי קבוצה שמתייחסים אליה באופן מאוד סטריאוטיפי, כן? מתייחסים אליה לדמות הזאת של, של האידיאמי, של הפרא, ומצד אחד הוא תם, תמים וטהור, מצד שני הוא גם אבל פראי ומאיים, ובכל מקרה הוא משמש איזשהו ניגוד של בין התרבות, כן? שמאפשר לבין התרבות להיות בין תרבות, כן? כי יש את המראה ההפוכה שלו, אבל זה דיון אחר, אבל רק חשוב לי להזכיר את זה כאן, וגם להוסיף שמלוויל, אפשר לראות אותו גם קצת יותר מורכב, כי גם בין התרבות הוא לא אידיאל עצמו, כן? בין אם זה אחר או בין אם זה ישמעאל, אבל זו סוגיה אחרת. אז אם כן, המובי דיק מייצג הספר כמעלה לנו שלוש גישות לשאלת הפרשנות, המשמעות והיחס בין האדם לטבע. ישמעאל, אחאב, קוויקוויק, שלוש גישות שבאיזשהו מובן, שלושתן כאידיאל, הם אידיאל כושל באיזשהו מקום, אידיאל שמתפרק. והאופן שבו האידיאל הזה מתפרק, מקבל ביטוי מעניין בקשר בין צורה ותוכן ביצירה. בקשר בין צורה ותוכן במבנה. הזכרתי כבר את העניין של המבנה בתחילת הדיון, ואני רוצה עכשיו לחזור אל זה ולומר על זה כמה מילים. כשאנחנו מסתכלים על המבנה של מובי דיק, על הצורה, יש מספר דרכים לאפיין את המבנה, כן? דרך אחת זה החלוקה הזאת לשלוש שהעליתי כאן. דרך נוספת שמקובל להעלות זה חוקרים שמו לב, כן? שיש לאורך הספר אשכולות של פרקים שעוסקים בנושא דומה. למשל, יש לנו פרקים החל מ-42, פרקים 42, 51, 52, 59, כולם עוסקים בצורה זו או אחרת בצבע הלבן של הלוויתן. כן? ולאורך הספר זה חוזר על עצמו בכמה מקומות. כלומר, אשכולות של פרקים שעוסקים בנושא דומה. אבל אתם יכולים לראות כבר שהמרחק בין הפרקים האלה הוא לא סימטרי. והמרווחים בין הפרקים עצמם, בין אשכולות הפרקים האלה, הם גם לא סימטרי. כלומר, יש לנו איזשהו מבנה, אבל מבנה שהוא לא לגמרי סימטרי, לא לגמרי מתמטי. ומאפיין נוסף של המבנה של היצירה קשור למפגשים של הספינה, של הפיקווד, לאורך המסע שלה עם ספינות אחרות. לאורך הספר יש 11 מפגשים כאלה. שני מפגשים עם ספינות סמוך לתחילת הספר. אחר כך יש לנו עוד 7 מפגשים בהמשך במרווחים פחות או יותר של 12 פרקים, אבל לא לגמרי קבועים. ולקראת הסוף יש לנו עוד 2 מפגשים. בסך הכל 11 מפגשים עם ספינות, שיש כל מיני פירושים למשמעויות הסימבוליות של הספינות האלה, למשל צדדים שונים באישיות של האדם, מאפיינים של האומות שכל ספינה כזאת מייצגת. אבל מה שחשוב לענייננו זה שהמפגשים האלה עם הספינות יוצרים איזשהו מבנה, אבל מבנה שהוא לא קוהרנטי, שהוא לא סימטרי. עכשיו יש טענה מעניינת שאומרת שכשאנחנו מסתכלים על המבנה של מובי דיק במובנים האלה שאמרתי עליהם, לעומת מבנה של יצירה כמו קנדיד, אנחנו יכולים לראות את המעבר בין תפיסות, מה שנקרא מכניסטיות, של הנאורות, כן? שדיברתי עליהן, של תפיסות שאומרות שהעולם מורכב כמו שעון, כמו מכונה מתוחכמת, אבל מכונה עם חוקים ברורים, כן, שאנחנו יכולים לזהות ולהבין אותם.
וכשאנחנו עוברים למאה ה-19, התפיסה המכניסטית הזאת עוברת לתפיסה שמקובל לכנותה כאורגניציסטית דרוויניסטית. כן? ומה התפיסה הדרוויניסטית של, של, של העולם והאופן שבו העולם מתפתח? התפיסה היא שההתפתחות היא מקרית, כן? והיא מתבססת על העיקרון ההישרדות של החזק. כן? אבל הרעיון הוא שיש לנו איזשהו תהליך התפתחות אורגני, אבל התהליך הזה הוא לא מסודר. כן? הוא לא נשען על חוקים ברורים מתמטיים. כן? יש בו איזשהו מימד של מקריות. והרעיון הוא שהמעבר מהתפיסה הזאת מתגלה בדיוק במבנה של מובי דיק, כן? ומלוויל עושה את זה בכוונה, שהוא מראה לנו מבנה מסוים, יש מבנה, אבל המבנה הזה הוא לא סדור, הוא לא קוהרנטי. יש בו איזשהו אלמנט של מקריות. ואפשר לראות את זה כמקביל בעצם, בסופו של דבר, לעמדה של ישמעאל, כן? לחוסר היכולת להגיע לאיזשהו משמעות אחת מוחלטת, לאיזושהי הבנה ברורה של המציאות. מבינים מה אני מנסה להגיד? נראה לכם הגיוני? למה? מה? איפה זה לא נשמע הגיוני? אתה רואה זה נשמע טוב, זה שהוא עשה את זה בכוונה. אה, זה שהוא עשה את זה בכוונה? אוקיי. למה? 42, 51, 52? מקרה לגמרי, אף אחד לא תכנן, כן? לא, בסדר, יכול להיות, אבל השאלה אם זה משנה, כן? לא, זה לא משנה. לא משנה אם תכנן או לא תכנן, גם אם תכנן וגם אם לא, אנחנו רואים פה איזה מעבר מתפיסה מסוימת לתפיסה אחרת, כן? גם אם לא תכנן, אז הוא גם לא יצר איזשהו מבנה מאוד קוהרנטי ומסודר, כן? כמו שראינו את זה מאוחר. טוב, אז ראינו איך שלושת אידיאלים מתפרקים, ולסיום אז אני רוצה לומר שיש לנו גם, אם אנחנו מדברים כאן על אידיאלים קיומיים או פתרונות ליחס של האדם אל העולם ולטבע, יש לנו שתי אופציות נוספות, שאולי בסופו של דבר הן האופציות שאיכשהו כן מצליחות, ואופציה אחת של התייחסות של האדם אל הטבע או לקיום או מה שלא תרצו, באה לידי ביטוי בעמוד 414. עמוד 414, בפרק שדן במנגנון הנשימה של הלוויתן, יש לנו קטע שבו ישמעאל אומר, התבוננתי במנגנון הלשימה של הלוויתן, בקילוח שיוצא מגב הלוויתן. הקילוח הזה יצר איזשהו קשת בענן, כן, ערפילים בקשת בענן, ואז הוא חווה סוג של חוויה מיסטית, כן, סוג של הארה. ואני רוצה לקרוא את הקטע הזה בעמוד 414. ולאיזו אצילות מתעלה הדימוי שיש לנו מהמפלץ האדיר מכוסה הדוח, לראותנו אותו מפליג בחגיגיות בים הטרופי הרגוע. מעל ראשו הכביר הנעים למראה, תלויה חופת עדים, תולדת מחשבותיו שאינה ניתנות למסירה, ובעדים האלה, כך יראה הדבר לעיניך לפעמים, מרצבת להפליג קשת בענן, משל תבעו השמיים בעצמם את חותמם על מחשבותיו. שהרי אתה מבין, הקשתות אינן מבקרות באוויר הצח, הן מתינות אור רק בעדים. ואז, וכך, לתוך הערפילים הסמיכים, סליחה, של ספקותיי העמומים, פורצת מדי פעם הערה אלוהית, ומשלבת את ערפיליי בקרן שמימית. ועל כך אני מודה לאלוהים, מפני שכולם נגועים בספקות, רבים מכחישים, אך בין ספקות או הכחשות, מעטים בלבד מהם זוכים להערות. ספקות בנוגע לכל מה שקורה על פני האדמה, והערות באלף, כן? על אילו עניינים שלמיים. ש...
שילוב זה אינו מביא לידי אמונה או כפירה, אלא יוצר אדם הרואה את אלה ואלה בעין שווה. והמשפט האחרון הוא ציטוט מכתבי הקודש ההודים, כן? שנקראים בגבד גיטה, כן? כתבי הקודש ההודים, עם האידיאל הזה של ההערה המיסטית. ובאיזשהו מקום, זה איזשהו סוג של אידיאל שישמעאל משאיר, כן? השלב הזה של מעבר לרפלקסיה, מעבר לספקות, מעבר להתבוננות, הרגעים שנועדו לחלוף, כן? של איזשהו מיזוג עם הטבע, או איך שתרצו לקרוא לזה. אז זה מימד אחד, ולבסוף, הפתרון השני שאולי יש כאן, הוא הפתרון של הסיפור. מה? נכון, בסדר, לא מה שאמרתי. אז גם זמני, זה גם חלק מהזמניות. לא סיפור זמני, וגם להראות. בדיוק. שום דבר לא קרוב. אז הספר נגמר באפילוג קצר, כן? שמתחיל, האפילוג, שבעצם ראינו את העיבוד שלו לסרט, שאחרי שהספינה טובעת, יש לנו את הדמות של ישמעאל, של על אהרון המתים של קוויקווי, והאפילוג הזה, קטע הסיום, מתחיל במילים, ואם עלתה רק אני לבדי להגיד לך. זה משפט, זה ציטוט מהתנ"ך, מספר איוב, שמדבר על השליחים שהגיעו לאיוב, חזו באסונות שלו ועזבו, חזרו כדי לספר, כדי לספר את סיפור האסונות של איוב. והקטע הזה, האפילוג, מסתיים באמירה של ישמעאל, גם אני שרדתי כדי לספר את סיפור האסון של הפיקווד, ובמובן הזה אפשר להגיד שעצם הסיפור, כן? עצם הסיפור של האסונות, יש לו איזשהו תפקיד, יש פה איזשהו אלמנט מנחם, כן? העברה של הסיפור הלאה, יש לו תפקיד בפני עצמה. זהו. זה מובי דיק. בשבוע הבא אנחנו נדבר על מותו של אימן איליץ', סיפור קצר של טולסטוי, גם כן מאוד מומלץ לקרוא אותו, מי שלא מכיר.